החלטתי להודיע לכם שהמחנה בוטל. אבל למה? אני מקווה שיש לזה רעל בעיניים. שויטה! כמה זוכניות? כמה זוכניות? עוד אמרת מצלם! אל תיגע בי! בגס! חברים יקרים, עוד כמה שבועות הולך להיות כאן בעיר אילת מחנה חורף שלא ידע את יוסף. לא ידע את יוסף! הולך להיות משוגע, הולך להיות אטרקציות פסיכיות, שמח, מורלי. חבר'ה, יאללה בלגן, יאללה להתחיל להתרגש, יאללה זמן! מחנה חנוכה יוצא לדרך.